ಸಭೆ ಸತ್ಯತ ಪವಿತ್ರತಾಕಿ ಶಕ್ತಿಗೆ ಅನುಭವಿಯನ ಹೇ ಅನುಭವಿ ಅನುಭವಿಯ लोग प्रयत्न करते लेकिन यथारथ रूप में न अपने स्वरूप न सत्पाप के यथारथ स्वरूप को जान सकते और आप सबने इस समय के अनुभव द्वारा पवित्रता को ऐसे सहज अपनाया जो इस समय की प्राप्ति का प्रलोभन देवताओं की पवित्रता नेचुरल और नेचर ऐसी नेचुरल नेचर का अनुभव आप भी प्राप्त करते तो चेक करो कि पवित्रता व सत्यता की शक्ति नेचुरल नेचर के रूप में बने हैं। היום אנחנו נתרגל להיות טבעיים, יוגים טבעיים וקלים. בבא מלמד אותנו יוגה קלה שכל אחד יכול לעשות. כאשר אנחנו מבצעים הטה יוגה, אנחנו צריכים להוות את השרירים שלנו ואת התנוחה שלנו בדרכים שונות, וזה לא אפשרי עבור אנשים שונים, אנשים חולים. בעוד שהמדיטציה הזאת היא קלה וקל לתרגל אותה, וכל אחד יכול לתרגל אותה, ילדים, נוער, אנשים מבוגרים, אנשים חולים. אנשים חולים יכולים לתרגל מדיטציה בעודם שוכבים במיטתם. אז בבא נותן לנו ידע של מי אני ומי הוא, מדוע עלינו לזכור אותו, מה התועלת שביוגה וכדומה. אז ידע הופך את היוגה לקלה. יחסים עם בבא עוזרים לנו, עוזרים שתהיה לנו יוגה קלה. כדי לזכור, אבא, אמא, אנשים, חברים, מורה וגורו, זה לא קשה. לא צריך שתהיה תמונה שלהם כדי לזכור אותם. משום שאתם מכירים אותם, אתם אוהבים אותם, אז אין צורך. ואנחנו יכולים לתרגל
בכל מקום. לא צריך אמצעים מסוימים כמו מוזיקה או תמונה או כל סוג של אביזרים אחרים כפי שיש לנו בבקטי. אפשר לתרגל זאת בכל זמן ובכל מקום על ידי כל אחד. ברגע שאנחנו יודעים ומכירים את בבא, מי הוא בבא, אז זה קל. ועלינו לראות שאנחנו מפתחים אהבה עמוקה לבבא. לפעמים ברהמינים מסוימים אין יחסים טובים עם אמא או אבא או עם חבר או עם האהוב או עם הבעל או עם השותף וכדומה, משום שהם נבגדו על ידם או לא נאהבו על ידם או התעללו על ידם, התעללו בהם. אבל עם בבא זה שונה, יש לו אהבה, אהבה ללא גבול עבורנו, ואהבה שאינה תלויה. הוא לא זקוק לשום עזרה מצידנו, הוא רק רוצה לעזור לנו. ולפעמים אנחנו הכפשנו אותו וסיפרנו שקרים, והוא רואה שאנחנו בצער ובצרה. בסוף עידן הברזל הוא בא ומשחרר אותנו מצער, ולא רק זה, הוא מטהר אותנו והוא מביא את גן עדן על כף ידו. כזאת מתנה נפלאה הוא מביא. אז ברגע שאנחנו מבינים מה הוא עושה, אז יש לנו העמקה, אהבה עמוקה עבורו. וזה הופך את היוגה לקלה, קלה מאוד. הדבר השני שעלינו לעשות הוא לתרגל מודעות נשמה. עד עכשיו היינו בתודעת גוף, ועכשיו אנחנו יודעים, אני נשמה. אבל עלינו להזכיר לעצמנו שוב ושוב, אני הנשמה, אני הנשמה, אני עושה את הפעילות הזאת עם הידיים שלי, עם העיניים שלי, עם האוזניים, עם כל איבר שאני משתמשת. וכך לאט זה הופך להיות קל וטבעי להיות בתודעת נשמה. השלב הבא הוא לפתח חוסר עניין בלתי מוגבל בעולם הישן. עד עכשיו היינו, התעניינו בדברים חומריים, בבגדים, באביזרים, קישוטים, במכוניות ואופנועים ובמחשבים, בבתים, בכסף. אבל עכשיו הבנו, יש לנו את ההבנה שכל האמצעים האלה של ההנאה הם זמניים. אתם הולכים למסעדה ויש לכם אוכל טעים, אבל ברגע שהאוכל עובר דרך הפה לקיבה, כבר אין לנו שום טעם של האוכל הזה. אז עכשיו אנחנו יודעים מה יהיה בגולדן אייג', בעידן הזהב. ומחר אנחנו הולכים לעידן הזהב, היכן שיהיו לנו 36 סוגי אוכל כל יום. יהיו לנו בגדים יפים וקישוטים ווימן ופירות טעימים במיוחד, פירות עם הרבה מיץ שאפשר לסחוט אותם, רק ללחוץ עליהם ולקבל מיץ מתוק. אז כשאנחנו יודעים מה אנחנו עומדים לקבל מחר,
אנחנו לא מתעניינים ולא מעוניינים יותר בהצגה ובהתרחבות של מאיה. ואנחנו יודעים שבאמצעות ההיזכרות בבאבא, אנחנו מרוויחים מזל ל-21 לידות. אז הוויתור על הוויתור שיש לנו בלידה הזאת, הקצרה הזאת, החצי לידה הזאת, והקבלה של כל כך הרבה דברים ל-21 לידות, מדוע שלא נעשה זאת? ובאבא לימד אותנו איך לשמור את המיינד שלנו עסוק, משום שאם אינכם שומרים את המיינד שלכם עסוק, נאמר שמיינד ריק הוא חנות של השטן. אז לסובב את הדיסקוס של ההכרה העצמית, או לחזור ולעשות שרנינג על המורלי, או לעשות מדיטציה. וגם עלינו ליצור אהבה להתבודדות. לפעמים אנחנו כל כך מתעניינים ומעוניינים בדיבור ושיחה, בגלישה באינטרנט, בסושיאל מדיה וכדומה. אבל עכשיו אנחנו יודעים שזה בזבוז זמן. אז צרו אהבה להתבודדות. ברגע שסיימתם את הקרמה יוגה ואת המטלות שלכם, שבו בהיזכרות בבאבא, משום שזה מה שיעזור לנו לקבל את הכוחות כדי להתמודד במצבים, לשנות את הסנסקרות שלנו. אנחנו יודעים את התועלת שביוגה, אז עלינו לבלות כמה זמן שאפשר ביוגה. וכאשר אנחנו הופכים לבעלי תודעת נשמה, למודעי נשמה, אנחנו הופכים למופנמים. בתודעת גוף אנחנו מוחצנים, מסתכלים החוצה, מדברים ומשווים ומסתכלים וכל דבר. אבל עכשיו אנחנו מופנמים, עכשיו היו מופנמים ויהיו גם חסכוניים. היכן שאפשר להשתמש בשתי מילים, אין צורך להשתמש ב10 מילים. זמן, כסף, אנרגיה ומחשבות הם בעלי ערך רב בעידן המעבר. אז חשוב שתהיה לנו תשומת לב לא לבזבז אותם על ידי חזרה על משהו או על ידי התרחבות. כאשר אנחנו יכולים לתת משהו בתמצית ותואר, הוא הכרח, הוא הכרחי כדי להיות יוגי קל. וכל רקי אנחנו נותנים הבטחה לבאבא שנשמור על התואר. מרגע שנולדנו את הלידה הרוחנית, בבא נתן לנו את המנטרה, היו קדושים, היו יוגי. אז תשומת הלב צריכה להיות בכך שאני כבשתי את כל המידות הרעות, הגסות והמעודנות, באמצעות מדיטציה, בדיקה, הכרה, ומאמץ החלטי, נחוש, שעליי לכבוש את המידות הרעות שלי. ואז זה יהפוך לטבעי, יוגה טבעית וקלה. אז מי ייתן ותהיו יוגים קלים וקבועים בקביעות. אום שנטי.